שלום לכולם. פרשת השבוע, פרשת ויקרא וגם פרשת זכור. בפרשת זכור יש לנו מצווה מיוחדת לשמוע אותה דווקא בקריאה מן התורה פעם אחת בשנה. ובאמת צריך להבין מה כתוב בפרשת זכור, כי כתובים שם שני דברים שנראים שהם משלימים אחד את השני. מצד אחד כתוב זכור את אשר עשה לך עמלק, מצד שני כתוב גם לא תשכח את זה. אם אני זוכר אני לא שוכח, זה קשור אחד לשני. אלא שמסבירים חז"ל שיש זכור זה בפה, להגיד את זה בפה. ויש עוד מצווה והיא לא תשכח. את הלא תשכח זה לא בפה, זה מצווה על הלב. מצוות שמצווים אותנו שבלב אסור לשכוח את זה שאני צריך למחות את שמו של עמלק. וכשאנחנו מסתכלים על זה אנחנו מבינים שלאורך הזמן, כשאדם אמנם יודע מה שעשה עמלק, אני אומר את זה בפה, אבל אני לא מספיק מחובר לזה. וכשאני לא מחובר לזה, במה זה פוגם? זה פוגם באמונה בצדקת הדרך. כשיש לי בבירור ידיעה מה עשה לי עמלק, ואני זוכר, ואני לא שוכח, אז הדבר הכי פשוט, שכשצריכים לבוא ולמחות את עמלק, אין לי ספקות בזה, אין לי בלבולים. ברור לי בצורה חד משמעית שהמצווה עכשיו היא למחות את עמלק כליל. ועמלק הרי הוא לא אויב רגיל, הוא אויב מיוחד. הוא אויב עם שני רבדים. יש לו רובד אחד פיזי, אבל כל הפיזי מקבל את הכוח שלו מהרובד הפנימי יותר, מהרובד הרוחני. וכשאנחנו מוחים את עמלק הרוחני, אנחנו בעצם מחלישים מאוד מאוד את הכוח הפיזי של עמלק. ואז כשאנחנו באים לעשות מחייה פיזית, להרוג ממש את כל העם שנקרא עמלק, אז בעצם זה דבר הרבה יותר פשוט, כי מכינו אותו בצורה רוחנית. אז איך מוחים בצורה רוחנית אתם שואלים? זאת שאלה מצוינת. קודם כל צריך לדעת שהיא מצווה על כל אחד ואחד מאיתנו. לכל אחד יש כוח למחות את עמלק בהיבט הרוחני. איך מוחים אותו? מחייכים למישהו, עושים מעשה טוב, מקיימים מצווה, עושים רצון השם, מתחזקים בעוד איזה דבר. עוד דבר שאנחנו עושים לטובת האחר, עוד בן אדם לחברו, כל פעולה טובה, כל מעשה טוב, כל מצווה, כל התחזקות, היא בעצם מה שהיא עושה, היא מחריטה את עמלק, היא מחלישה אותו, היא מבטלת את הכוח שלו. ואז, אם אני בבית קיימתי מצווה, אם אני בבית הערתי פנים לשכן שלי, חייכתי לאיזה מישהו שראיתי שככה מצבו לא משהו היום, אז אני יודע שהחלשתי את כוחו של עמלק. וכשאני עושה את זה בבית ומחליש את כוחו של עמלק, אז כשעם ישראל, חיילי צבא דוד, חיילים שלנו היקרים והקדושים, הולכים למחות את זכר עמלק עם רובים בידיים וקסדות על הראש, הם יעשו את זה הרבה יותר בהצלחה, כי אני בשלב ראשון החרטתי את זכר עמלק הרוחני, החרטתי את עמלק הרוחני, והם יוכלו להחריט את עמלק הפיזי הגשמי. יהי רצון שנזכה באמת להחריט את זכר עמלק הרוחני, ולחזק את החיילים בחזית, שהם יחריטו את זכר עמלק, את עמלק ממש הגשמי. שבת שלום מבורך לכולם.